למה נתיבי התחבורה הציבורית ריקים, והאם זה טוב? המטרה של כביש היא לחבר בין אנשים להזדמנויות, לאפשר לאנשים להגיע לעבודה ולהרוויח כסף, להצמיח את הכלכלה, לאפשר לאנשים להגיע למרכזים העירוניים, מרכזי העסקים, הממשל, הצבא, התרבות והחינוך. לכן כביש נמדד על פי השאלה לכמה אנשים הוא עוזר להגיע לאותן הזדמנויות. כשנתיב מכוניות מתפקד טוב זה נראה ככה, הוא נראה מלא. אבל כשנתיב תחבורה ציבורית מתפקד טוב, רוב הזמן הוא נראה ריק. למה? בואו נסתכל על מסילת רכבת. גם היא נראית ריקה רוב הזמן. אבל מספיק שפעם ב10 דקות תעבור רכבת עם 1,000 איש, והמסילה הזאת כבר שקולה לבערך 6 נתיבים. זה חישוב גס. נתיב מעביר 1,000 איש בשעת בוקר, ומסילה כזאת 6,000 איש. אבל בכל רגע שתצלמו את המסילה, היא כמעט תמיד תראה ריקה. חוץ מכמה שניות פעם ב10 דקות. אז האם זה אומר שהיא מיותרת או לא תורמת? להפך, אם בכל רגע נתון הייתם רואים רכבת, זה היה אומר שמשהו לא בסדר. זה היה אומר שהרכבות עומדות במקום לנסוע, או נוסעות לאט מדי. מה שנכון לרכבת על גלגלי מתכת, נכון גם לרכבת על גלגלי גומי, הידועה גם כאוטובוס. הסרטון הזה שצולם ממגדל קריית הממשלה נמשך 1.5 דקות. בסופו תראו שבסך הכל עברו את הרמזור 8 מכוניות. אבל בנוסף ל8 המכוניות עבר את הרמזור אוטובוס עירוני אחד, שמכיל עד 60 איש. כלומר, בזמן הזה הנת"צ עבד פי 7 יותר טוב משני הנתיבים האחרים ביחד. הוא עובד כמו 14 נתיבים, אבל האוטובוס לוקח כמה שניות לחלוף, ועבור כל נהג שיושב בנתיב ליד, הנת"צ כמעט כל הזמן נראה ריק. הוא באמת ריק. בעצם בנתיב הספציפי הזה מספיק שיעבור אוטובוס פעם ב7 דקות כדי שהנת"צ יעבוד כמו שני הנתיבים הרגילים ביחד. ואין פה אוטובוס כל 7 דקות, יש פה אוטובוס כל 1.5 דקות. אם במקום הנת"צ הזה היה עוד נתיב, אז כמה מכוניות היו עוברות את הרמזור? 12? זה עדיין 1/5 מאוטובוס. אגב, באוטובוס הזה לא יושבים תל אביבים, יושבים בו תושבי אור יהודה שנוסעים איתו כל הדרך הביתה, תושבי שדרות וכרמיאל שנוסעים לרכבת, אנשי צוות רפואי שחוזרים מהמשמרת באיכילוב או נוסעים למשמרת בתל השומר, חיילים שחוזרים מהקריה. גם כאן עברו את הרמזור הירוק אולי 10 מכוניות. בואו נהיה אופטימיים ונגיד 20. זה אומר שהאוטובוס האחד הזה עובד כמו 6 נתיבים, ומספיק שיעבור אוטובוס בערך פעם ב6 דקות כדי להצדיק את הנת"צ. אבל לא עובר פה אוטובוס כל 6 דקות, עובר פה אוטובוס כל חצי דקה. תראו כמה זמן לוקח לאוטובוס הזה לעבור את כמות המכוניות שמכילה את אותה כמות אנשים שיושבים בו. אוטובוס בין עירוני מכיל בערך 60 איש, אוטובוס עירוני בערך 90, ואוטובוס עירוני מפרקי, כמו חלק גדול מהאוטובוסים בירושלים ובגוש דן, עוזר לבערך 140 איש להגיע לעבודה ולמקומות אחרים. בנוסף, נתיבי תחבורה ציבורית מצילים חיים. מכוניות תמיד תופסות את כל המקום שמוקצה להן, כי הביקוש למקום על הכביש תמיד יעלה על ההיצע. לכן, אמבולנסים תקועים בפקק זה מחזה יומיומי בארץ, למעט מקומות שיש בהם נתיבי תחבורה ציבורית. להסתכל בזמן נתון האם הנת"צ ריק או לא, זו דרך מאוד לא נכונה לשפוט נת"צ. נת"צ טוב אמור להיות ריק רוב הזמן. זה לא באג, זה פיצ'ר. אם בכל רגע נתון אתם רואים עליו אוטובוס, אז משהו לא בסדר. זה אומר שהאוטובוס תקוע בפקק יחד עם המכוניות. נת"צ שנראה ריק, זה נת"צ שממלא את הייעוד שלו.